בשבועות האחרונים, התקשורת בישראל עוסקת בנושא שמעורר מבוכה רבה אצל הרבה אנשים, גם שומרי מצוות, גם שאינם שומרי מצוות. איך היהדות מתייחסת לכבודה של האישה, למעמדה של האישה? ישנם גורמים שהגיעו למצב של דחיית נשים, גורמים חרדיים של אפילו ביזיון נשים, אפילו ילדות, בצורה מאוד מעליבה, מאוד פוגעת. וישנם שעומדים מן הצד וחושבים, אולי באמת זו הגישה של היהדות, זה הקו של היהדות, זוהי הדרך. העניין הזה גם קיבל שם מעניין, הדרת נשים. מלשון להדיר את רגלי האדם שלא להיות במקום מסוים, הדרת נשים. בצבא, חיילים לא רוצים לשמוע שירת נשים. באוטובוסים, יש הרחיבו את זה הלאה, באולמות צמחות, מה פתאום עושים הבדלה והפרדה בין חצי גברים וחצי נשים. וכן הלאה, במקומות שונים. והאמת היא שכבר בתחילה חשוב להדגיש ולציין שאין ספק שחובתנו להוקיע ולפלוט מתוכנו את כל אותם אנשים שמתנהגים בדרכים של אלימות, בין אם מדובר באלימות מילולית, בין אם מדובר באלימות פיזית, יריקות, כללות וכדומה, ודאי שלא זו דרכה של תורה. על התורה נאמר דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. זה הקו של התורה. ובוודאי שלא להגיע לביזיונות ואלבונות, בפרט לא של ילדות, שעדיין לא יודעות בין ימינם לשמאלם. גם אם באמת נניח שהייתה מתנהגת שלא כראוי, אבל זו ילדה, איך אפשר לבזות ולהשפיל בצורה כזו? ואותם שמתנהגים בצורה כזו, אולי הם חושבים שבזכות זה יקבלו עולם הבא. אבל כשרואים מה התורה אומרת על כך, לא רק שלא עולם הבא יקבלו ויאנשו שם, גם בעולם הזה יאנשו. כתוב שביזיון אדם, כשגורמים צער לבן אדם, זה אחד הדברים שהאדם נענש עליו לא רק בעולם הבא, אלא גם בעולם הזה. יש עבירות שנענשים עליהם רק בעולם הבא. אחרי שאדם עוזב את הגוף, פושט את הלבוש, האני האמיתי שלו עובר לממד הרוחני, אז נותן דין וחשבון על כל מעשיו, כמו שחזל אומרים שהעולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא. התקן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. אבל עבירות שבן אדם לחברו, כשפוגעים בבן אדם, מעליבים אותו, מבזים אותו, גורמים לו צער, גורמים לו מצוקה, זה אחד הדברים שאדם נענש, נותן את הדין גם בעולם הזה. כתוב במשנה, אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לא לעולם הבא. המשנה מדברת על הצד החיובי. אחד הדברים שם זה גמילות חסדים. אדם שעושה חסד עם חברו, הקרן של המצווה, זה קיימת לו, שומרים לו את זה לעולם הבא. אבל אוכל פירותיהם בעולם הזה. את הריבית הוא מקבל כבר בעולם הזה, מקבל שכר על הטבה ונתינה לזולת. כך גם לצד ההפוך, לצד השלילי, אדם שמצער את השני, לא רק נענש בעולם הבא, אחר כך במשך החיים רואה גם שהוא משלם בעולם הזה על זה שהוא צייר את חברו. קל וחומר, כאשר יוצא מזה גם חילול השם. מהי ההגדרה של חילול השם? יהודי שלא מייצג את היהדות בכבוד. לא מייצג את התורה בכבוד. התפקיד של עם ישראל לשמש אור לגויים, גם כלפי העולם, גם כלפי עצמנו, בתוכנו. צריכים לייצג את היהדות כמו שהיא באמת, עם היופי שבה, עם התואר שבה. וכשיש אדם, בפרט אם הוא עם חזות חרדית, שלא מייצג את היהדות בכבוד, זה גם חילול השם. חוץ מהצער שהוא גורם לבן אדם לחברו, הוא גם מחלל שם שמיים ברבים, בפרט כשהדבר מתפרסם, אפילו לא מתפרסם, רק כמה אנשים נמצאים שם. קל וחומר כשהדבר מתפרסם, וחילול השם כתוב שעד יום המוות של האדם לא מתחפר לו. רק מיטה מחפרת. יש דירוג של ארבעה דברים, ארבעה חומרות בעבירות. יש אדם שעבר על מצוות עשה, עבר על לא תעשה שזה יותר חמור, ויש סוגים של עבירות שיותר חמורים, שיש בהם קרת וכדומה, ומעל הכל זה החילול השם. וודאי שאנשים שמתנהגים בצורה כזו, עלינו לא רק בתוכנו לדבר, אלא גם לפרסם ולומר כלפי חוץ, שהאנשים האלה לא מייצגים לא את התורה ולא אותנו, וכולנו מתנגדים לכל גישה ושיטה כזו שהיא מבזה, מעליבה ומשפילה אנשים אחרים. אבל באמת נתייחס עניינית במה שנוגע למעמד האישה וכבוד האישה, האם יש מושג כזה של הדרת נשים ביהדות, או שאדרבה, יש הדרת נשים, לרומם את האישה, לכבד אותה, באמת שאותם אנשי תקשורת שיצאו והשמיצו את עולם התורה בכללותו, אמנם יש ביניהם גם הגונים שאמרו שהם יודעים שמדובר במיעוט שולי של פחות מאחוז אחד, מתוך 100% חרדים,
יש איזה מיעוט שולי שמתנהג בצורה כזו, אבל הקו של עולם התורה, של העולם החרדי, ודאי שהוא מתנגד לכל זה. יש ביניהם הגונים גם. אבל יש כאלה שעשו מזה רעש גדול, כי עלו על הגל שבעצם יש כאן הזדמנות להראות כביכול שכאילו התורה היא לא בסדר והתורה לא יפה וכל עולם התורה הוא שלילי ובעייתי. אף על פי שבתוכם ודאי שהם יודעים את האמת. אבל אנחנו רוצים כעת לברר בקצרה איך באמת היהדות מתייחסת לאישה ומה פשר הדבר הזה שקורה כעת במקומות שונים של הפרדה, באולמות של שמחות, באוטובוסים, חיילים שיוצאים מתוך אולמות שיש בהם שירת נשים. האם באמת יש כאן הדרת נשים על פי היהדות? ראשית צריך לזכור שביהדות, כאשר הרמב״ם מסכם את דברי חז"ל בהדרכה לאיש, איך להתנהג עם האישה, הוא כותב, ציוו חכמים שיהיה אדם מכבד את אשתו יותר מגופו, ואוהבה כגופו. כלומר, עמדת היהדות, כשמדברים על גבר אישה, במה שנוגע לכבוד, לא רק שלא מדירים את רגליה של האישה, אלא אדרבה, צריך לכבד את האישה יותר מגופו. המקובלים מסבירים ששורש נשמת האישה בא מספירת מלכות. היא בבחינת מלכה, הראיה היהודיה היא בבחינת מלכה. לכן, בכל מה שנוגע לכבוד, צריך לכבד את האישה יותר מאשר את עצמו. לא רק מההיבט של תורת הקבלה, גם מבחינת ההסבר הטבעי, שהקדוש ברוך הוא ברא את האישה יותר עדינה, יותר אצילה, האיש יותר גס, יותר מחוספס, הוא מופקד יותר על מדיניות החוץ, אם צריך להרים מסעות כבדים, לעבוד בבניין, הוא יותר תקיף, יותר, זה גבר. האישה קיבלה יותר אצילות, אף על פי שגם היא יכולה לנהל מפעל, יכולה לעשות הרבה דברים גדולים מחוץ לבית, אבל היא נושאת בליבה באופן טבעי את ענייני הבית יותר, יותר משקיעה בילדים. חז"ל אומרים שזו הסיבה שאישה בדרך כלל מדברת יותר, כי בחינוך ילדים צריך הרבה דיבור, והיא נמצאת יותר עם הילדים, קיבלה אצילות, רגישות ליופי, לניקיון. אישה הרבה יותר עדינה מאשר הגבר. לכן על פי ההלכה, מכבדת אשתו יותר מגופו. למשל, אדם שהוא המפרנס היחיד של הבית. אשתו מחפשת עבודה ולא מוצאת, והמצב הכלכלי לא כל כך טוב. ויש להם כעת מעט כסף כדי לקנות בגד לאירוע הקרוב, בגד חדש, או עבורו או עבורה. הגבר לא יכול לומר, אני עובד, אז אני קונה לעצמי. אם הוא ישאל רב על פי ההלכה, היא קודמת לו. בגדים מכבדים את האדם, תקנה קודם לאשתך, אז אתה תשאר עם הבגדים הישנים. מכבד את אשתו יותר מגופו, ככה ההלכה. ואפשר לראות את זה באין ספור מקומות. למשל, בבית דין, יושבים הדיינים, בית משפט. בזמנם לא היו כמו היום שצריך לקבוע תורות מראש. שניים רבים עליהם, מתווכחים על כסף, היו באים, עומדים שם בתור אצל הרב או בבית הדין, ונכנסים לפיתו, הרב בוחן את הדברים, שומע את הצדדים, שומע עדויות, נכנס הדיון הבא, הקבוצה הבאה. כתוב בהלכה, מה קורה אם בחדר ההמתנה לפתע הגיעה אישה. יש לה גם איזה דיון, היא מנהלת חנות, מנהלת מפעל, ויש לה איזה ויכוח כספי עם מישהו, והיא מגיעה. על פי ההלכה לא נותנים לה שתשב בתור, מקדימים אותה לפני כולם. למה? יש כאן מלכה שיושבת, לא מבזים אישה שהיא תשב בתור בבית המשפט או בבית הדין. בקופת חולים יכולה לשבת בתור, אבל בית משפט, מקום שלא נעים להיות בו, בית דין לא נעים להיות שם. מקדימים אותה לפני כולם, כך על פי ההלכה. היום זה משהו אחר, היום קובעים זמנים, אתה תבוא ביום זה, אתה תבואי ביום זה, אז מראש קובעים את הזמנים של ההגעה, אבל אז כשהוא באים לא בצורה מסודרת, מקדימים קודם את האישה. אותו דבר בענייני צדקה, גבאי צדקה שיש להם כסף, צריכים לחלק לצדקה, ויש תור שהגיעו לקבל, מקדימים את האישה קודם. יש שם אישה בתור, אומרים לה, גברת, בואי את ראשונה, לפני כולם. מכבדים אותה. היהדות מרוממת את האישה משום מעלתה, גם ההיבט של תורת הסוד, תורת הנסתר מצד המהות הרוחנית שלה, גם ההסבר הטבעי והפשוט, המחויבות של בעל כלפי אשתו, המחויבות של בכלל, הציבור בכללותו כלפי אישה, הוא יחס מאוד מכבד. אם כך, צצה ועולה השאלה, אז למה מפרידים? למה מדירים? בכל בית שיש בו חפצים, יש גם שני סוגי חומרים שמניחים אותם במקומות מיוחדים. קיצוניים לחלוטין. יש אשפה, שאיפה מניחים את האשפה? בפח האשפה בדרך כלל נמצא באיזה מקום נסתר, מתחת הכיור, מחביאים אותו, לא נעים לראות אשפה. אשפה זה דבר גרוע. מצד שני, יש תכשיטים. גם את התכשיטים שמים במקום מיוחד. איפה מניחים את התכשיטים? בכספת, במקום שמור.
את זה שומרים במקום מיוחד ואת זה שומרים במקום מיוחד, אבל יש הבדל גדול. הטעות של אותם אנשים שרואים שביהדות מקדישים מקום מיוחד לאישה, אותם שיצאו נגד היהדות, חושבים כביכול שזה כמו השפעה. והאמת ההפך הגמור. ההתייחסות לאישה כאל תכשיט, שצריך לכבד אותו, צריך לשמור על כבודו. אישה לא מזולזלת. למה ביהדות אישה צריכה ללכת בצניעות? יש פסוק בתהילים, כל כבודה בת מלך פנימה. זה בעצם התכשיט. השפעה מתגוללת ברחובות. אבל אישה שמכבדת את עצמה, היא לא חושפת את עצמה. צריך לזכור שראייה זה סוג של שימוש. אנשים משלמים כרטיס כדי לראות סרט. אכלת משהו, לקחת, נגעת במשהו, לא, רק הסתכלת. ראייה זה סוג של שימוש. יהודיה מכבדת את עצמה, בבחינת בת מלך, היא לא תיתן לאחרים שישתמשו בגוף שלה, אפילו לא בראייה. זה בעצם העניין של הצניעות שיש ביהדות. לבוש מכובד, לבוש אציל, והקו שבעולם התורה מנהיגים הוא להתלבש בצניעות כמו שמקובל בבית יעקב. לא כמו שיש היום כאלה שהקצינו לצד השני, שמניחים עליהם כל מיני ערימות של בגדים וכביכול חושבים שזו צניעות. עד שנראות בצורה כל כך מוזרה וכל כך דוחה, וזה ודאי לא דרכה של תורה, גם אלה שהקצינו בצורה כזו. אפשר לראות בבתי ספר של בית יעקב את המתחנכות שם שמקימות בתים של ישראל. זה הקו של עולם התורה. לבוש מכובד, מצד אחד לבוש שהוא צנוע, מי שראה פעם את מלכת אנגליה, היא הולכת בלבוש מכובד. היא אף פעם לא תלך בלבוש חושפני, בלבוש שמבזה אותה, כי היא מלכה, היא יודעת לשמור על כבודה. החצאית, הסמלה בעולם התורה, מכסה את הברך גם באופן שכשהיא יושבת, הברך מכוסה. אבל ההלכה לא מחייבת שהסמלה תהיה עד הרצפה. הכללים האלה של הכיסוי, של הצניעות, זה עניינים של כבוד האישה. של מעלת האישה, מכובדות של האישה. כשהיא עם בעלה זה משהו אחר, אבל כלפי העולם היא יודעת שהיא בגדר תכשיט, ותכשיט לא כל אחד יכול להשתמש בו. תכשיט שומרים בכספת. באולמות, כאשר מפרידים בין נשים לגברים, הדברים נעשים לא מתוך איזושהי תחושה של מצוקה, שהאישה מרגישה שסוגרים אותה, שחונקים אותה, אלא להפך. האישה עצמה רוצה, תן לי לרקוד בחופשיות, יש כאן שמחה, אני רוצה לרקוד, רוצה לשיר, רוצה לשמוח עם הקלה, רוצה לבטא את עצמי, אני לא רוצה לעשות את זה ליד גברים. חוץ מהעניין שגם לגבר לא טוב שהוא מסתכל באשתו של חברו כשהיא רוקדת או שנוגע בה. כי הוא מתחיל להתבלבל, המוח שלו מתחיל לעבור לכיוונים אחרים, למחשבות אחרות. כמה בתים מתפרקים רק בגלל פזילה שאדם פוזל בעיניו למה שהוא לא צריך לראות, מגע שהוא נוגע במה שלא צריך לגוע. והיצרים שלו מתעוררים. כמה בתים מתפרקים, כמה דמעות של ילדים, כמה דמעות של נשים, על כך שהגבר לא יקפיד, אם היו הגברים, נתאר לעצמנו, אם הגברים בכל המדינה, היו מקפידים על ההלכה שאישה מותר לראות אותה, אבל אסור להסתכל בה. ראייה זו ראייה שטחית. הסתכלות זה התבוננות בעיון. כתוב בתורה, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כשהוא מרגיש שהלב מתחיל ליטות לכיוון של מישהי מסוימת, והיה צריך לבלום את עצמו, לא לתת לטור כמו תייר שמתחיל להסתובב ולא יודע איפה הוא יגיע, צריך לדעת לשמור, זה מצווה מהתורה, אומרים את זה בקריאת שמה, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. התורה לא אומרת לאדם, כשאתה הולך ברחוב, או אתה מדבר עם אישה, אז אתה צריך להיות עם העיניים למטה. מותר לראות אישה. אם היא בלבוש לא צנוע, צריך להשתדל גם שלא לראות, כי זה המקובלים מסבירים שזה פוגם במחשבה של האדם. אבל אם היא בלבוש צנוע, אין שום בעיה לראות אותה. אסור להסתכל בה בעיון, בהתבוננות. ברגע שהוא רואה אותה ומתחיל להרגיש שהמוח מתחיל להיות עסוק במראה שלה, מיד צריך להשיח דעתו, להתרכז במה שהוא מדבר, בתוכן של המילים. אם הוא בחנות, אז שואל אותה איפה יש כך וכך, יושב עם פקידה, רוצה לדון על כספים, אז תדון על הכספים. אבל לא יתבונן בה בעיון. זה נקרא מותר לראות, אסור להסתכל. אם כל המדינה היו מקפידים על ההלכה הזאת, כמה היינו חוסכים כאב וצער והתפרקות של משפחות, ובלבול של גברים, כשאדם מגרה את עצמו בהסתכלויות, בסרטים, בנשים, אז הוא אחר כך יוצא מבולבל, אחר כך מחפש גם איך לפרוק את זה. אם שומר על קדושת העיניים, הוא רגוע, בפרט אם גם לומד תורה, אז התורה גם יש בה את הרוגע ואת ההדרכה לאדם, איך להיות שמח ומאושר ולחיות עם אשתו ויהיה לו טוב במה שיש לו. כששומר טהרת המשפחה, אז הוא יודע, יש ימים של איסור, יש ימים של היתר. דווקא ימי האיסור של הנגיעה גורמים לו לגעגועים, לציפייה. כמו שאומרת הגמרא, שהיא כשחוזרת מהמקווה, חביבה על בעלה כשעת כניסתה לחופה.
יש להם את הריגושים, יש להם את השמחה כל חודש מחדש. כשאדם הולך עם הדרך של התורה, הוא מקבל את הקו של האיזון. לא להיות קיצוני לשם, ולא להיות קיצוני לשם. מטבע הדברים, תמיד ימצאו שוליים בכל מיני חברות שהם לכאן או לשם. אבל מה שרואים היום, ההפרדה, חלילה, אסור לחשוב שמדובר בהדרה, מדירים את רגליהם. אלא אדרבה, בהדרה, כמו שכתוב בפסוק, ולקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ הדר, כפות מרים, וענף עץ אבות וערבי נחל, ושמחתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים. שם כתוב על ארבעת המינים בחג הסוכות. אז כתוב פרי עץ הדר. מה זה פרי עץ הדר? זה האתרוג. למה הוא נקרא הדר? יש כמה סיבות. אחת הסיבות שהוא פרי מהודר, הוא פרי משובח. ובאמת רואים בארבעת המינים, הלולה וההדס והערבה קושרים אותם ביחד. אבל האתרוג, שומרים אותו בקופסת כסף. זה פרי עץ הדר. שומרים אותו בקופסה מכובדת. יש כאלה מקפידים על קופסת כסף. כסף טהור, זה אתרוג, דבר מכובד. זה גם נקרא הדר. מעניין שתפסו דווקא את השם הדרת נשים, כתוב בפסוק, זה לעומת זה עשה האלוקים. כנגד מה שיש שחושבים שמדובר בהדרה, צריך לשנות את הניקוד של הדלת. זה הדרה. מלשון הדר, מלשון כבוד, מלשון יוקרה. לא חלילה מלשון ביזיון והשפלה. זוהי בעצם ההדרכה של התורה, הקו של התורה. השאלה היא כמובן, היכן נמצא קו הגבול? עד כמה נכון לומר שבואו נעשה הפרדה בין נשים לגברים, ועד כמה צריך להיזהר שלא להקצין יותר מדי, כמו הדוגמאות שנתתי קודם, שיש מקצינים בצורה מופרזת ולא נכונה, דווקא מתוך כוונות טובות, אבל עושים הרבה שטויות והרבה טעויות. בעניין הזה, רק גדולי ישראל מהשורה הראשונה, הם שצריכים להכריע בזה. לא כל רב בית כנסת יכול להחליט האם צריך לנהוג כך, להפריד או להציב איזה שלט בחוץ שנשים יעמדו במדרכה הזו, במדרכה ההיא. זה התפקיד רק של גדולי ישראל. ובשאלות מהסוג הזה צריכים להפנות לגדולי ישראל. לכן גם אם רואים באיזה מקומות, איזה שילוטים מסוימים, צריך לבדוק האם באמת המצב שם כל כך חמור, שזה כמו חתונה שיש תערובת וריקודים ולחץ, או שנסחפו להקצנה יותר מדי. זה דבר שצריך לבדוק אותו כל מקרה לגופו. אפילו בעניין הזה של האוטובוסים, ההפרדה באוטובוסים, לא כל גדולי ישראל היו שבעי רצון מההפרדה שעשו באוטובוסים. בעולמות שמחה כולם מאוחדים ומסכימים שנכון לעשות את ההפרדה ואת החלוקה. אבל לאחר שהדבר כבר נעשה, שיש הפרדה באוטובוסים בין נשים לגברים, ודאי שאותם שבאו, כמו אותן נשים שבאו וישבו בכוונה בחלק הקדמי של האוטובוס, ואחר כך צעקו מה זה צריך להיות, יש כאן רק גברים, ולמה לא נותנים לנו לשבת כאן? ובאמת הרבה סערו, התקשורת וגם חברי כנסת שהצטרפו למתקפה הזו. לאמיתו של דבר, הם נסחפו אחר השמצת עולם התורה שלא כדין. נסביר את הדברים. ניקח למשל דוגמה את מה שקורה בצבא כעת, ואחר כך נעבור לעניין של האוטובוסים. צועקים על חיילים, מדוע אתם יוצאים כשנשים שרות? הרי יש כאן הדרה של אנשים. אתם מדירים את רגלי אנשים. מי שקצת מתבונן בעיון מה באמת קורה שם, הרי זו טענה של הבל לחלוטין. וכי קם חייל וצעק על החיילת ששרה תצאי מכאן, על הזמרת, הוא אמר לה תצאי. אם הוא היה אומר לה שתצאי, אז אתה יכול להגיד, שמה, הדרת נשים, אתה מסלק אותה שלא תהיה כאן. הוא התערב לה בחיים, הוא אומר לי, אני נוהג על פי גדרי ההלכה, אני רוצה לעשות רצון השם. על פי ההלכה, אסור לי לשמוע שירת אישה. זו הלכה. אישה, אם אתה לא מכיר את הפרצוף שלה, והיא שרה, מותר לשמוע אותה. עם המילים נקיות, מותר לשמוע אותה. אם אתה מכיר את הפרצוף שלה, אפילו שאתה שומע אותה רק ברדיו, אבל אם אתה מכיר אותה, זה יכול להביא שוב הרהורים, יכול להביא מחשבה, מתחיל להתבונן בדמות שלה, ושירה זה דבר מאוד מעניין, דבר מאוד מושך. מוזיקה, כתוב שההיכל של המוזיקה קרוב להיכל של רוח הקודש בעולמות העליונים. שירה זה דבר מאוד מושך, זה שייך לחלק הרוחני שבאדם. והוא עלול להתגרות, עלול להתחיל לחשוב מחשבות. אז יכולים כאלה לבוא ולומר, תשמע, נראה שאתה קצת מגזים, עד כדי כך שומעים אישה שרה, אבל ודאי, גבר יכול להגיע להרהורים באותה זמרת, רואה אותה איך שהיא נראית, או מהרהר בה, זה דבר שאסור על פי ההלכה. אלא אם כן היא לא חיה יותר. זמרת שמתה, אפילו שאתה מכיר את הפרצוף שלה, מותר לשמוע אותה. ככה ההלכה. אבל אם היא חיה, ואתה מכיר אותה, אסור לשמוע אותה. זו הלכה שאי אפשר להתפשר עליה. בא חייל ואומר, אני ירא שמיים, אני עובד השם, אני רוצה לשמור על כללי ההלכה.
אז אני לא מתערב לכם בחיים, אני לא אומר לכם תוציאו את הזמרת, אני יוצא החוצה. אז זה נקרא שהוא מדיר את רגליה של האישה, או שהוא מדיר את רגליו שלו. את הרגליים שלו הוא מדיר, הוא הולך, הוא לא אומר, אז גם את זה צריך לכפות אותו ולומר לו, לא, תישאר כאן. מי שמבין עניין, מיד קולט שכל העניין הזה שעושים שם רעש בצבא, על הדרת נשים כשחיילים יוצאים, לאמיתו של דבר, מה ההגדרה הנכונה? הדרת רגליהם של חיילים דתיים. יש שם כאלה שכאשר רואים שחיילים דתיים מתרבים בצבא, והם מאוד איכותיים ומוסריים ומשקיעים ומוסרים נפש בעד ישראל, לא שאחרים לא, מדבר כעת על אותם, שממש החלק הרוחני שבהם נותן עוד דחף ועוד עוצמה להיות נאמנים לבורא עולם, זה לא סוד שיש בצבא שהם חרדים מזה, נבהלים. מפחדים שעוד מעט כל הקצונה הבחירה בצהל תהיה דתית, ואז מה יהיה? אז מעדיפים כמה שאפשר להשמיץ את הדתיים, במילים אחרות, מקומכם לא איתנו. אז במקום לומר את האמת שהם מדירים את רגליהם של החיילים הדתיים, אז אומרים שהחיילים הדתיים מדירים את רגליהם של החיילות, ואנשים קונים את זה. לא שמים לב לחילוק הפשוט הזה. אותו דבר בעניין הזה של האוטובוסים. כשבאות נשים ויושבות בחלק הקדמי של האוטובוס, כשהציבור הזה אומר, הרי מי נוסע באוטובוסים האלה של המהדרין? לקווים של דתיים. הם אומרים, לנו נעים כך. והאמת היא שמי שנסע פעם באוטובוס שנוסעים בו הרבה דתיים ואוטובוס צפוף, אז רואים איך שהאישה כשצפוף שם, האישה מתכווצת בתוך עצמה, כי לא נוח לה שפתאום מישהו נוגע בה, ומי שלידה מתכווץ בתוך עצמו כי הוא לא רוצה לגוע בטעות, ופתאום האוטובוס עוצר ונופלים אחד על השני. זה לא מצב נעים. זו הסיבה שהרבה מחכמי ישראל, מגדולי ישראל אמרו, בואו נעשה הפרדה באוטובוסים, בדקו את רחשי לב הקהל, ראו שבסך הכל הציבור מעוניין, והביאו את העניין של קווי מהדרין. אז אם זה המועדון שלהם, מה פתאום שיבוא אדם מבחוץ, ייכנס לתוך המועדון ויאמר, אני רוצה שתתנהגו אחרת. נתאר לעצמנו שחקני כדורגל. משחקים במגרש כדורגל. וישנו אדם שהוא שחקן כדורסל והוא שונא כדורגל, הוא מעריץ מושבע של כדורסל. לפתע הוא בא עם הסל לתוך המגרש, מתחיל לשחק, מפריע, אומר, מה אתם עושים פה? תעברו לשחק סל. אומרים לו, מה סל? אנחנו פה מועדון של כדורגל, מה יש לנו? לא אוהבים סל, אוהבים כדורגל. הוא אומר, לא, לדעתי אתם טועים, צריך לשחק רק סל. אתה רוצה סל, לך למגרש שלך, מה אתה בא למגרש שלנו? שם משחקים סל. מה היה קורה אם חרדי היה נוסע לתל אביב, נכנס למועדון, ניגש לאחת שלבושה בלבוש לא צנוע ורוקדת שם, ושם עליה סמיכה. הוא אומר לו, שמי, זה לא צנוע, זה לא בסדר. מה היו עושים? היו באמת מתקיפים את החוגגים שם? או שהיו אומרים לו, מה, לך למאה שערים. לא מוצא חן, פה זה מועדון כזה. מה אתה עושה כאן? כך גם כאשר באה אישה ובכוונה רוצה להכעיס, אני לא מדבר על כאלה, שהיא באה לבקר בעיר חרדית, לא ידעה, ישבה מקדימה, לא ידעה שמדובר כאן באוטובוס, גם לא כל האוטובוסים בערים החרדיות הם נפרדים לחלוטין, תלוי באיזה מקומות, איזה קווים, אבל אחת שבאה בכוונה, כדי לעורר פרובוקציה, יושבת שם מקדימה, בשביל מה היא באה? מה העניין שלה לבוא ולהציס ולהרגיז ולהכעיס? זה המועדון שלהם, הם אוהבים לחיות בצורה כזו, טוב להם כך, לנשים טוב כי היא מרגישה יותר טוב בחברה שלה, לגברים טוב שהם יושבים במקום שלהם. אז מה הבעיה? למה צריך לעורר ולהציס כשהמועדון הזה מעדיף להתנהל בצורה כזו? אלא מה יגידו? מה אתה משווה בין מועדון בתל אביב או מגרש כדורגל לבין אוטובוס? האוטובוס זה מקום ציבורי, וזה לא בסדר שאתם מפרידים ומחלקים. גם כאן התשובה היא, כשמדובר במקום ציבורי, אבל באוטובוס שמשרת את הציבור החרדי, שמעוניין לנסוע דווקא בהפרדה, אז נכון שהחרדי לא יכול לבוא ולדרוש מאישה שרוצה לשבת מקדימה, אל תשבי כאן, כי זה מקום ציבורי, ואם היא רוצה לשבת, היא תשב. אבל מצד שני, זה לא יהיה נכון שהם יבואו בטענה ויאמרו לציבור הזה, למה כשאתם נכנסים לאוטובוס, האישה הולכת לשם והגבר הולך לכאן. כי אם הציבור הזה מעדיף כך, תן לו לנהל את החיים שלו כמו שהוא אוהב. עצם הטענה שבאים וטוענים לציבור החרדי, מה אתם מתרגשים מנשים? הוא אומר, תראה, אני יכול לראות אפילו אישה במצבים שונים, וזה לא מטריד אותי, כך יש כאלה שבאים וטוענים, מה אתם כל כך מתרגשים, מה אתם חולים, אתם בטענות מהסוג הזה. והם לא מבינים שההפך הגמור הוא הנכון. נתאר לעצמנו, אדם שלא יכול לראות בעיניו, קרה משהו, התעבר, הוא לא יכול לראות. האם הוא יכול לבוא ולומר לאדם שכן רואה,
אני עדיף ממך, כי אתה תנסה להסתכל בשמש. אתה מסוגל להסתכל על השמש? אתה לא יכול להסתכל. אני כן יכול, הנה תראה, אני מרים את העיניים ולא קורה לי כלום. יכול להסתכל בשמש. אתה לא מסתנבר מהשמש, כי איבדת את הרגישות של הראייה, אתה לא יכול לראות. הקדוש ברוך הוא ברא את האיש בצורה שהוא כן התפעל מאשתו, כן ישמח באשתו, שיתרגש ממנה, שיחיה איתה טוב. אדם שמאבד את הרגש הזה, ואומר לאחרים, אתה רואה אישה, מה אתה מתרגש מאישה? מי שמגיע למצב כזה שאומר, מה אתה מתרגש מאישה? תסתכל במראות לא צנועים ואל תתרגש. זה אדם מסכן. זה אדם שגמר לעצמו את הלב, גמר לעצמו את הרגש. אדם כזה בקלות יכול ליפול בכל מיני שטויות, לפזול החוצה ולהגיע לשפל הכי גדול. למה? כי אין לו יותר ממה להתרגש, אין לו יותר ממה ליהנות. הוא איבד את החוש, כמו בעוגות וכמו ביין וכמו בכל תחום אחר. אדם שאיבד את חוש הטעם, איבד את חוש הראייה, זה אדם שצריך לכאוב את כאבו. עוד הוא יבוא בטענות לאחרים, למה אתם כן מתרגשים, למה אתם כן מרגישים את הטעם. אדרבה, זה מראה שמדובר באנשים בריאים, שיש להם את המצב הטבעי, שהוא שומר על עצמו כדי לא להיסחף חלילה למחוזות שאינם ראויים. אבל כל הסחף הזה שנוצר היום של המתקפה התקשורתית כנגד העולם הדתי, כנגד העולם החרדי, זה רק דבר שגורם לקרע בעם, לפילוג בעם. אנחנו צריכים להיות מאוחדים בינינו. לא צריכים לחפש סיבות להיות עוד ועוד מפולגים ומסוכסכים ומקוצרים בתוך עם ישראל. כשאנחנו מאוחדים, יש על עם ישראל שמירה והגנה כנגד כל אומות העולם. אז אם יש בעיה באמת, אז צריך לראות איך פותרים את הבעיה. אבל ודאי שלא בצורה כזו של פרובוקציות, ולא בצורה של לחפש בעיות בכוח, להגיד שיש כאן בעיה. הציבור הזה חי את חייו בצורה שהיא הכי טובה לו, בצורה שהוא מרגיש איתה בנוח, אלה הכלילים של המועדון הזה. טוב להם לחיות בצורה כזאת, מי שרוצה לחיות בצורה אחרת, יחיה בצורה אחרת. ואדרבה, המציאות מראה, כשאדם שהוא לא שומר תורה ומצוות, נחשף לראשונה לפנימיות של העולם החרדי, מתארח בליל שבת, רואה צעודת שבת, רואה את הכבוד שהבעל רוחש לאשתו, את הצורה שהוא מדבר איתה לפני הילדים, הקשר שביניהם, מגלים עולם שונה לחלוטין מכפי שהוא נראה כלפי חוץ. הצורה שהיום העולם התורה מצטייר בתקשורת, כאילו שמדובר באיזה ציבור שהוא אלים, בעייתי, עצבני, לא יודע לחייך, כל הזמן מסכן, לא יודע לשמוח. ומי שנכנס תמיד פוקח עיניים, אומר, תשמע, לא ידעתי שהעולם הזה כל כך יפה, כל כך קסום, כל כך נחמד. והפלא הגדול שדווקא כשאומות העולם מתפעלים מעם ישראל, אצלנו באים ומדברים בצורה מאוד לא נעימה. הייתה איזו כתבה שהראו לי שאבישי בן חיים מודיע שם, מדבר בכתבה שהייתה על הטלוויזיה הדרום קוריאנית שבאה לסקר את הלימוד תורה, לימוד תלמוד בישיבת פונוביץ'. ידוע שהיום בדרום קוריאה לימוד תלמוד הולך ומתפשט. המוני עותקים של תלמוד, כי האם הקוריאנית טוענת שמכיוון שהתברר שהתלמוד הפך את היהודים לגאונים, המוח היהודי סודו נעוץ בתלמוד, אז הם לומדים שם הרבה תלמוד, וכל כך התפרסם עד שבאו מדרום קוריאה, גם השגריר של דרום קוריאה לפני כמה זמן היו איתו כתבות בתקשורת. והטלוויזיה שם הגיעה, והגיעו לישיבת פונוביץ' וצילמו, ומאוד התפעלו לראות את בחורי הישיבות לומדים. אז באותה כתבה, אבישי בן חיים מציין את העובדה שדווקא כשאצלנו יוצאים נגד הבחורי ישיבות שיושבים ועוסקים בתורה, מדרום קוריאה באים ללמוד מהבחורי ישיבות איך צריך ללמוד את התלמוד, איך צריך ללמוד את הגמרא, כי זה מה שנותן את הגאונות ואת המוח ואת הפיקחות בעם ישראל. אז אצל אומות העולם מתקיים הפסוק, הללו את השם כל גויים, שבחו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו. ואנחנו בתוכנו הולכים ורבים וגורמים לפילוגים וסכסוכים. איזה עניין יש בזה? אדרבה, צריכים יותר לאחד, יותר לקשר, יותר להבין את השני, כמובן לשמור על גבולות, שאחד לא יתערב בחיים של השני. כל אחד יחיה את חייו כפי שהוא חי. אבל יחד עם זאת, הדרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, וכמו שכתוב שם, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, שנזכה באמת לשלום ולאחדות. אמן ואמן.